Now to our next session, which features our laureates for the 2022 Blavatnik Awards for Young Scientists in Israel. We're going to begin with our laureate in life sciences, Professor Noam Stern-Genosar from the Weizmann Institute of Science. Now, each of the laureates you'll hear from today are doing cutting-edge research, but I think you'll find Professor Stern-Genosar's research on viruses particularly relevant, particularly given all that we've experienced throughout the COVID pandemic over the past 2 years. After a short video highlighting her research, we'll hear her talk, which is entitled, "How do viruses take over our cells?" מדע בשבילי זה גם המקצוע שלי, אבל זה גם התחביב שלי. לפעמים זה ממש מפתיע אותי שהם משלמים לי כסף בשביל לשחק ולעשות את הדברים שאנחנו עושים במעבדה. קוראים לי נועם שטרן-גינוסר, אני פרופסור במחלקה לגנטיקה מולקולרית במכון ויצמן. אני נשואה לשגיא ואימא לרותם, מעיין ועומר, ואני חוקרת וירוסים. וירוסים למעשה הם לא דבר חי, ועד שהם פוגשים את התאים שלנו הם לא מצליחים לעשות שום דבר. מה שהמעבדה שלי גילתה זה כשווירוסי הקורונה או וירוסי ההרפסס נכנסים לתאים שלנו, איזה אסטרטגיות הם משתמשים בשביל להשתלט על התאים. וירוס זה דבר מאוד מופלא כי הוא למרות המידע הגנטי המאוד מאוד מצומצם שלו, הוא מצליח להשתלט על התאים שלנו שהם מכונה הרבה יותר משוכללת. והדרך שהוא מצליח לעשות את זה זה בעצם כי הוא תמיד בוחר לפגוע ולמצוא את המסלולים הכי חשובים בתא שלנו. במחקר שלנו אנחנו יכולים לזהות את הנקודות שהן קריטיות לווירוסים האלה, והידע הזה מאפשר לנו בעצם פוטנציאלית להיאבק בווירוסים האלה יותר טוב, כי אנחנו יכולים לפגוע בתהליכים האלה שהם קריטיים לווירוס. החקירה הזאת של וירוסים גם מאפשרת לנו למצוא מטרות ודרכים להילחם בהם, וגם חושפת עקרונות מאוד בסיסיים לגבי איך התאים שלנו עצמם עובדים. זה כבוד גדול לזכות בפרס בלווטניק למדענים צעירים, ואני לא יכולה לחשוב על כבוד יותר גדול או משהו ששימח אותי יותר כמו לקבל את ההוקרה הזאת. אז לאיפה אנחנו ממשיכים? אנחנו מנסים לפתח שיטות יותר חדשות ויותר מדויקות, להבין עוד יותר טוב את מה קורה כשווירוסים מדביקים את התאים שלהם. אנחנו מנסים להרחיב את זה לווירוסים נוספים ולשאלות חדשות שמרתקות אותנו. החלום שלי זה שאני אמשיך להתרגש ולהתלהב מהדברים שאנחנו עושים עוד 30 שנה קדימה. בוקר טוב לכולם. אז אני מאוד שמחה ומתרגשת להציג לכם קצת את מה שהמעבדה שלי עובדת עליו ב8 שנים האחרונות, מאז שהקמתי את קבוצת המחקר שלי במכון ויצמן. ובתמונה הזאת אתם יכולים לראות תא ריאה של אדם, שבדיוק יוצאים ממנו חלקיקים קטנים שצפויים פה בכחול, שהם בעצם חלקיקים של וירוס השפעת. ומה שחשוב להבין, זה גם נאמר בסרטון, שווירוסים בעצמם הם לגמרי אינרטיים, אין להם יכולת לעשות שום דבר, והם לגמרי תלויים בתא שאותו הם מדביקים. ומה שהמעבדה שלי מנסה להבין זה באיזה מנגנונים הווירוסים האלה משתמשים בשביל להשתלט על התאים שלנו. אז אני אספר לכם קצת על מה שאנחנו עושים. אז קודם כל אתם יכולים לראות פה תמונה של וירוס, והווירוס הזה נקרא SARS-CoV-2, שזה למעשה וירוס הקורונה שגרם לפנדמיה האחרונה. וגם וירוס הקורונה, כמו כל וירוס אחר, הוא בעצם לא דבר חי. אנחנו כל הזמן אומרים על וירוסים שמתרבים, הם מתאימים את עצמם, אבל בעצם אין להם יכולות משל עצמם. הם לגמרי תלויים בתאים שלנו. אז מה זה בעצם וירוס? וירוס זה בעצם חתיכה קטנה של מידע גנטי שארוזה בתוך מעטפת של חלבון, שלפעמים מכילה גם ממברנה. ובגלל שהדבר הזה הוא בעצם אינרטי לגמרי, הוא חייב להדביק תא בשביל להצליח להתרבות. ובגלל שכל הווירוסים הם בעצם אינרטיים בפני עצמם, אז לכולם יש עקרונות חיים משותפים במחזור החיים שלהם. ואני אעבור אתכם בקצרה, בצורה מופשטת, על מחזור החיים של הווירוס SARS-CoV-2, שזה וירוס הקורונה, ומה הוא עושה בתאים שלנו.
אז הדבר ראשון, כשהווירוס מגיע למערכת הנשימה שלנו, הוא צריך לזהות תא שאותו הוא ידביק, והזיהוי הזה נעשה על ידי קישור בין החלבון שנמצא על המעטפת של הווירוס, שזה חלבון הספייק המפורסם, שכבר כולכם שמעתם עליו מפה עד הודעה חדשה, לבין חלבון שנמצא על המעטפת של התא, והקישור הזה מאפשר לווירוס לחצות את הממברנה, שהיא בעצם השלב הראשון שמגן על התא שלנו מפני הדבקה ויראלית. אחרי שהתא חוצה את הממברנה, הוא מזריק את החתיכת מידע הגנטי הזאת לתוך התא, והשלב הבא שצריך לקרות זה שהחתיכה הזאת תגייס מכונה תאית מופלאה, שנקראת ריבוזום, שיודעת להפוך את המידע הגנטי, לתרגם אותו לחלבון, שחלבונים זה האישות שמבצעת את רוב הפעולות בתא, גם החלבונים הוויראליים וגם החלבונים התאיים. החלבונים הראשונים שיווצרו על ידי הריבוזום בעצם יאפשרו לווירוס להתחיל לייצר עותקים נוספים של המידע הגנטי שלו, של ה-RNA שלו, והעותקים האלה גם יגייסו ריבוזומים, שגם הם ייצרו חלבונים ויראליים, ובצורה כזאת יתחילו להצטבר עוד ועוד חלבונים ויראליים, שיאפשרו היווצרות של ויריונים חדשים. התהליך הזה יחזור הרבה מאוד פעמים, ובסופו של דבר התא יתמלא בהמון וירוסים, וכשיהיה מספיק וירוסים, בעצם הווירוסים יתחילו להניץ החוצה, וכל המחזור הזה יתחיל עוד פעם, הם יחפשו תאים שכנים, ידביקו אותם עוד פעם, וככה יש לנו עוד ועוד הדבקות של תאים. השלב שמעניין את המעבדה שלי במיוחד, זה השלב הקריטי הזה שבו הווירוס צריך לגייס את הריבוזום התאי, בשביל לייצר את החלבונים הוויראליים. ומה שחשוב להבין שהשלב הזה הוא קריטי במחזור חיים של כל הווירוסים, לא רק במחזור החיים של הקורונה. אז וירוסים מחולקים לפי סוג המידע הגנטי שלהם. וירוס הקורונה, המידע הגנטי שלו זה RNA, אבל יש לנו וירוסים כמו ההרפס וירוסס שיש להם מידע גנטי בצורת DNA, שזה דומה למידע הגנטי שלנו. יש לנו את וירוס ה-AIDS שיודע לעבור בין DNA ל-RNA. יש לנו את וירוס השפעת שגם לא יש מידע גנטי בצורת RNA, אבל כל הווירוסים, השלב הראשון שהם צריכים כשהם נכנסים לתא, זה בעצם לגייס את הריבוזום, להפוך את המידע הגנטי ממידע גנטי לחלבונים. עכשיו, בשביל להסתכל על התהליך הזה בצורה מדויקת, פיתחנו שיטה שאנחנו קוראים לה רייבוזום פרופיילינג, ואיך עובדת השיטה הזאת, אני אנסה לתאר לכם בקצרה. אז בעצם אנחנו לוקחים תאים, תאי אדם, מדביקים אותם בווירוס שאנחנו מתעניינים בו, במקרה הזה אני אדבר על וירוס הקורונה, ואז בכל תא בעצם, אם אנחנו נסתכל פנימה על כל תא, יש לנו ריבוזומים שמתרגמים גם חלבונים ויראליים וגם חלבונים אנושיים. עכשיו אנחנו בעצם יכולים לבודד את הריבוזומים האלה, וצריך לזכור שיש לנו הרבה ריבוזומים בתא, אז כל אחד מהם יתרגם הרבה מולקולות, מספר מולקולות RNA, ואנחנו יכולים להסתכל על המיקום הספציפי של הריבוזום על המידע הגנטי. ובעצם אם אנחנו מסתכלים על הרבה מאוד ריבוזומים בכל תא, ועל הרבה מאוד תאים, אנחנו מקבלים בצורה מאוד מדויקת את כל מה שעובר תרגום בתא באותו רגע שהווירוס פגש את התא. עכשיו, למה זה חשוב? מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? אז אנחנו למעשה יכולים לענות על שתי שאלות מאוד מרכזיות. השאלה הראשונה קשורה למהות של הגנומים של הווירוס. בניגוד לגנום האנושי שהוא מאוד מאוד גדול, מיליארדי בסיסים, ואז יש לנו גן, רווח, גן, הגנום של הווירוסים הוא תמיד מאוד מצומצם, ולכן המידע הגנטי הוא מאוד צפוף, ויש לנו הרבה אלמנטים חופפים. ולמה זה בעיה? בגלל הצמצום הזה, מאוד קשה לנו רק מהרצף לדעת איזה חלבונים הווירוס הזה יכול לייצר. עכשיו, כשאנחנו משתמשים בשיטה שלנו, שיטה ניסויית, יכולים בצורה מאוד מאוד מדויקת להגיד על כל וירוס מה הוא בדיוק מייצר. אז אם אנחנו לוקחים את הפוטפרינטס האלה של הריבוזום, ומסתכלים מאיפה הם מגיעים במידע הגנטי של הווירוס, אנחנו יכולים לדעת בדיוק איזה אזורים מתורגמים, זאת אומרת איזה אזורים מקודדים לחלבונים, וגם כמה נוצר מכל חלבון. אז כשעשינו את הדבר הזה על וירוס הקורונה, יכולנו למעשה לכמת בצורה מדויקת מאיזה איזה חלבונים נוצרים הרבה של הווירוס ואיזה חלבונים נוצרים מעט, והסיבה שזה חשוב זה שמאמצים של דיאגנוסטיקה תמיד צריכים להיות למול חלבונים שהם מאוד נפוצים, כי הרבה יותר קל לזהות אותם, אבל כשגם עשינו את הניסויים האלה, גילינו מספר חלבונים שלא היו ידועים קודם, שהווירוס מייצר, והם היום אנחנו יודעים מאוד חשובים לפתוג'נזיס של הווירוס הזה, של SARS-CoV-2. הדבר הנוסף שאפשר לעשות עם השיטה הזאת,
זה להסתכל על הצד של התא המאחסן. אז בעצם כשתא נדבק בווירוס, הריבוזומים גם מייצרים חלבונים ויראליים מה-RNA של הווירוס, אבל במקביל הווירוס גם יודע לגרום לזה שהתאים יפסיקו לייצר חלבונים תאיים מה-RNA של המאחסן. אנחנו קוראים לתופעה הזאת host shut-off, הוא בעצם מונע את יצירת החלבונים החדשים של התא. ווירוסים שונים עושים את הדבר הזה בדרכים שונות, ואנחנו רוצים לבדוק האם וירוס הקורונה גם יודע לבצע את הטריק הזה, ואם כן, אז איך הוא עושה את זה. אז בעצם לקחנו שוב תאי ריאה, הדבקנו בווירוס הקורונה, ועקבנו אחרי כמות ה-RNA וכמות התרגום שמתרחש בתא. ומה שראינו שבהתחלה, כצפוי, רוב מה שמתורגם מגיע מה-RNA התאי, אבל תוך 8 שעות אחרי הדבקה, בעצם ראינו שכמעט כל ה-RNA שיש בתא מקורו מהווירוס, ולכן החלבונים שנוצרים מקורם מהווירוס. אבל הדעיכה המאוד מהירה הזאת בכמות של ה-RNA התאי, גרמה לנו לחשוד שהווירוס בעצם בצורה אקטיבית מפרק את ה-RNA, או במילים אחרות שיש לו איזשהו חלבון שמשמש כמספריים, שיודע לפרק את ה-RNA התאי. בשביל לבדוק את ההיפותזה הזאת, ביצענו ניסוי שאני אנסה לתאר לכם, אז לקחנו תאים בצלחת, והכנסנו להם RNA שאם הוא יתורגם, הוא ייצור חלבון ירוק שיזרח תחת המיקרוסקופ. צלחת אחת הייתה צלחת הביקורת, ובאמת אם נערנו אותו במיקרוסקופ, אתם יכולים לראות שהתאים ירוקים, זה אומר שה-RNA תורגם על ידי הריבוזום ויצר את החלבון הירוק. במקביל היה לנו צלחת שבה הכנסנו חוץ ל-RNA גם את החלבון הוויראלי שחשדנו שפועל כמספריים, ואתם באמת יכולים לראות שהוא מונע את היצירה של החלבון הירוק בגלל שהוא מפרק את ה-RNA הזה. מה שהיה יותר מדהים, זה שאם לקחנו את ה-RNA הזה והוספנו לו חתיכה קטנה שמקורה מה-RNA של הווירוס, עכשיו החלבון הוויראלי לא פירק את ה-RNA התאי, ובעצם מראה לנו איך הווירוס מצד אחד יכול לפרק את כל ה-RNA התאי, ומצד שני להמשיך לייצר את החלבונים שלו. עכשיו, למה זה חשוב? אנחנו חושבים שהדבר הזה בעצם מראה שבתאים שנדבקו בווירוס הקורונה, אין לתא יכולת לייצר חלבונים חדשים, וזה יכול אולי להסביר למה הווירוס הזה מצליח להתרבות בכמות מאוד גדולה, לפני שמערכת החיסון שלנו בכלל שמה לב שיש הדבקה ויראלית. בדרך כלל, תאים שנדבקים בווירוס יודעים לזהות שהם נדבקו, והם מייצרים חלבונים קטנים שנקראים אינטרפירון, שמשוחררים החוצה, ומסמנים גם לתאים שכנים וגם למערכת החיסון שמתרחשת כרגע הדבקה. במקרה של הדבקה בווירוס הקורונה, בגלל המנגנון שזיהינו, התא בעצם לא יכול לייצר חלבונים חדשים, ולכן הוא לא מייצר את האינטרפירון. התאים השכנים במערכת החיסון לא יודעים שיש וירוס, והווירוס מצליח להתרבות בכמויות מאוד מאוד גבוהות לפני שמערכת החיסון בכלל מגויסת למקום. זהו, בזה אני רוצה להודות קודם כל לקבוצה המדהימה שלי, שבעצם היא זאת שביצעה את כל המחקר שאנחנו עושים במעבדה, לקהילה במכון ויצמן, שזה מקום נפלא בו לעשות מדע, ל-funding agencies שבמשך השנים תמכו בכל המחקר שלנו, למשפחה שלי שתמיד גורמת לי להיות עסוקה, אבל בלעדיהם כל המסע הזה לא היה אפשרי, וכמובן ללן בלווטניק, לבלווטניק פונדיישן ולישראל אקדמי אוף סיינסס and Humanities, על הפרס שהוא באמת מרגש ומגדיל את המוטיבציה שלנו להמשיך במה שאנחנו עושים, ותודה לכם. Thank you so much, Noam. Questions? Questions about COVID? Yes, we have a hand in the back. English or Hebrew? האם אפשר להשתמש במתכונת של וירוס על מנת ליצור תרופות או לאמן את המערכת החיסונית? אז קודם כל מזה שאתה מבין איך וירוס עובד, זה כבר מגדיל את היכולת שלך לנסות להתערב בתהליכים שמתרחשים. אז לדוגמה, ברגע שזיהינו את החלבון הזה שאנחנו יודעים שהוא קריטי ליכולת של הווירוס למנוע ממערכת החיסון לזהות אותו, אנחנו עכשיו יכולים לנסות, אנחנו וגם קבוצות אחרות מנסות לעשות את זה, לחסום את הפעילות שלו, ובצורה כזאת אנחנו גם הראינו גנטית שאם אנחנו מורידים את החלבון הזה, בעצם לא תהיה מחלה, לפחות בחיות מודל, אז זה יעד אטרקטיבי לתרופה. כמובן שבין התגלית של איך משהו עובד לבין שתהיה תרופה, כמו שראינו במגפה הנוכחית, יש עוד כמה דברים שצריכים לקרות בדרך.
החלבון הזה שמפרק את ה-RNA של התא המארח, האם זה אפשרי אולי לערוך אותו גנטית איכשהו ולנצל אותו כדי לפרק, לדוגמה, RNA של הווירוס עצמו? אז אנחנו הצלחנו להראות איזה אזורים בחלבון הזה באמת חשובים לזיהוי של הווירוס עצמו, וכן, אם אנחנו נפגע באזור הזה של החלבון, אז הוא גם מפרק את הווירוס עצמו. מאוד קשה לשכנע את הווירוס, הווירוס מתפתח באבולוציה, הוא לעולם לא יצור מוטציות כאלה שיפגעו בו, אבל שוב, זה חוזר לשאלה של מי ששאל קודם, אנחנו יכולים לחשוב על איזה אזורים שווה לטרגט, לפגוע בחלבון הזה בשביל להרוויח פעילויות שיעזרו לנו. כן. יש כל מיני, לא נגיפים או כל מיני פתוגנים אחרים שהם כן יצורים חיים וכן בעלי תא בפני עצמם. ואפשר להשתמש כאילו ברעיון שמה שהווירוס עושה כנגדם? אז קודם כל, יש פרזיטים שהם באמת תאים בפני עצמם, נגיפים, וירוסים, בעצם זה כבר מגיע להגדרה של מהי חיים, אבל בהגדרות החיים שאנחנו מדברים עליהם, אז הם לא חיים. אנחנו כן יכולים להשתמש בתובנות שאנחנו רואים על וירוס אחד, בשביל לנסות גם לפגוע בווירוסים אחרים. לפעמים המקבלה היא מאוד ישירה, לפעמים וירוסים עושים דברים בצורה אחרת, אז אנחנו צריכים, וירוסים ממשפחות אחרות עושים דברים בצורה אחרת, אז אנחנו צריכים קודם להבין אותם, ואז לנסות לפגוע בהם בדרכים שיתאימו לווירוס שאנחנו מנסים לפגוע בו. היום האסטרטגיה בעולם, משהו שהרבה אנשים מנסים, זה דווקא לא לפגוע בווירוס עצמו, לנסות לפגוע בתהליכים בתא שחשובים לווירוס. היתרון של האסטרטגיה הזאת זה שהרבה יותר קשה לקבל, לווירוסים הרבה יותר קשה להילחם באסטרטגיה כזאת, הם לא יכולים בעזרת אדפטציה, כמו שאנחנו רואים עכשיו, שיש לנו וריאנט חדש שיודע להתחמק מהחיסון, אם אנחנו פוגעים במשהו תאי, אז יהיה לווירוס הרבה יותר קשה להתחמק ממנו, וגם לפחות ברמה התיאורטית נוכל לקבל הגנה מפני סט יותר רחב של וירוסים. מה שמצאתם, איך מטפלים בווירוס, מה זה שונה מהחיסון שעשו פייזר? אוקיי, אז פייזר קודם כל עשו כמה דברים, אז החיסון שהם עשו, הם בעצם מזריקים את mRNA שקודד לחלבון הספייק, או חברות יכולות ממש מזריקות את החלבון עצמו, ואז המערכת החיסון שלנו יודעת לזהות אותו, ואז מראש לא תהיה הדבקה, כי המערכת החיסון שלנו יודעת לזהות את האלמנטים האלה. פייזר גם פיתחה תרופה שמטרגטת חלבון אחר של הווירוס שהוא קריטי בשלבים חיים, בשלב המחזור החיים שלו, שלא דיברתי עליו, ואנחנו מצאנו חלבון אחר שהוא גם מטרה אפשרית לטרגט. אז זה אסטרטגיות שונות. We probably have time for one more question. If anyone wants to get in one more question before our next speaker. Okay. Thank you so much, Noam. Thank you.